אני רוצה לפנות מכאן לאנשים שרואות את זה. לא משנה אם אתן חושבות שהרפורמה המשפטית היא רפורמה מצוינת או הפיכה משטרית. לא משנה אם אתן רואות את עצמכן ימניות, מרכז או שמאל. לא משנה. איך יכול להיות שכל אישה בישראל לא נטרפת ממה שקורה עם מצב הנשים בממשלה המיזוגנית הזו? איך יכול להיות שיש אישה, אמא, נערה שלא רואה את זה, שמוחקים את הנשים בישראל? איך יכול להיות? איך? איך יכול להיות שיש אבא, אח, בן זוג שלא נטרף מזה? לא מספיק שהקואליציה הזו היא כמעט כולה על טהרת הגברים עם 10 נשים, על יותר מ-80 חברי כנסת ושרים בקואליציה, כולל הנורווגים. לא מספיק שמתוך 32 מנכ"לים של משרדי ממשלה, יש מנכ"לית אחת ו-31 גברים. גם בכל המינויים החדשים של כל פקידי הציבור הבכירים, כולם גברים, ולא סתם גברים, גברים אשכנזים עם כיפה. זה מטורף! תראו לדוגמה את המצב בצמרת הכלכלית של מדינת ישראל, שמקבלים את כל ההחלטות על העתיד שכולנו מבחינה כלכלית. שר האוצר בצלאל סמוטריץ', גבר, חובש כיפה, אשכנזי. שר הכלכלה ניר ברקת, גבר, אשכנזי. מנכ"ל משרד האוצר, מינוי חדש של סמוטריץ', שלומי אייזלר, גבר, חובש כיפה, אשכנזי. מנכ"ל משרד הכלכלה, מינוי חדש של ברקת, אמנון מרחב, גבר, אשכנזי. המשנה למנכ"ל משרד האוצר, גם מינוי של סמוטריץ', ישראל מלאכי, גבר, חובש כיפה, אשכנזי. ממלא מקום הכלכלן הראשי, גם מינוי של סמוטריץ', שמואל אברמזון, גבר, חובש כיפה, אשכנזי. יו"ר רשות ניירות ערך, מינוי של סמוטריץ', גבר, חרדי, אשכנזי. ראש רשות המיסים, עכשיו, ממש לפני כמה ימים, מונה, גם מינוי של סמוטריץ', שי אהרונוביץ', גבר, חובש כיפה, אשכנזי. הממונה על השכר, מינוי טרי של סמוטריץ', אפי מלכין, גבר, חובש כיפה, אשכנזי. המפקח על הבנקים, גם מונה בחודשים האחרונים, דני חכיאשווילי, גבר, חובש כיפה, אשכנזי. והם, כל הגברים, חובשי הכיפה, האשכנזים האלה, מצטרפים לעוד שורה של גברים. ראש אגף התקציבים, יוגב גרדוס, גבר. החשב הכללי, יאלי רוטנברג. היועץ המשפטי של המשרד, משרד האוצר, אסי מסינג. נגיד בנק ישראל, פרופסור אמיר ירון. ראש המועצה הלאומית לכלכלה, פרופסור אבי שמחון. גברים, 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 כולם גברים, כולם אשכנזים כמעט, כולם עם כיפה, בטח החדשים. יו"ר ועדת הכספים, משה גפני. יו"ר הוועדה להתמודדות עם יוקר המחיה, גם מינוי של סמוטריץ', שמואל סלבין. ובכל תפקידי הכלכלה הבכירים במערכת יש היום רק שתי נשים. שתי נשים על כל הגברים האלה, האשכנזים האליטיסטים, שני נשים. מיכל כהן, יו"ר רשות התחרות, ומיכל רוזנבוים, מנהלת רשות החברות הממשלתיות. ומה עושים לשתיהן? את שתיהן מנסים להדיח. אמסלם מנסה להדיח את רוזנבוים, וניר ברקת מנסה להדיח את מיכל כהן. אתם רוצים להגיד לי שזה במקרה? אתם לא מבינים שיש כאן אג'נדה ברורה, מיזוגנית, של מחיקת נשים מהמרחב הציבורי וממוקדי קבלת החלטות, ולא רק נשים, להרחיק נשים, להרחיק מזרחים, להרחיק פריפריה, להרחיק ערבים, להרחיק עולים חדשים. ככה נראה העולם המעוות של האנשים האלו. איפה אתם? הם מדברים עליו ועושים בית, תתעוררו.